בית האיכרים, בית האיכרים ברחוב קפלן, בבניין סקוב בתל אביב, ידוע כבניין מאוד מוזר. אם חושבים עליו, אז יש פה איזה משהו מאוד מיוחד שאין בבתים אחרים כאן בתל אביב. נבנה ב-1957, ובגלל ייחודיות שלו, כאן בוחרף כבניין לשמור, כל כך תראות המפנות, כאן קצת אחרון לצד השמש. כל דבר שאפשר לראות כאן, קשה לראות את המסר, בצומה הזאת, את הערכים המיוחדים האלה שיצרו יותר מיוחד, ובערכים שיצרו כאן. העיקרים כבר לא הגיעו פה, זו חברה בשם פי, ותבוא לכאן משהו שקשור לבורסה, אתרים וכולי. הם בנו להם עוד שליש למעלה, שלוש קומות. אז עכשיו הבניין עם כובע שחור. האמת היא, מאוד מאוד יפה. הבניין עצמו החדש, עם זכוכית פיפיה, והדברים שאתם רואים שם השחורים, בעצם מכבדים את השמש, כלומר, פחות שמש, יותר אור, פחות אור, מאוד נחמד. 1957, ועכשיו 2016, כבר כמור, השלבים האחרונים שלו, בית האיכרים, רחוב קפלן, פנטסקוב, ויד סטרונה,